שלום לכם, היום נדבר על המאמץ של ישראל להגיע לעסקת חטופים לפני כניסתו של הנשיא הנבחר דונלד טראמפ לבית הלבן ב-20 בינואר. אל תשכחו בבקשה להגיב ולסמן לייק בתום הסרטון כדי שהאלגוריתם יפיץ את הסרטון הזה ברחבי הרשת. ובכן, מאמץ ישראלי מואץ מאחורי הקלעים להגיע לעסקת חטופים. השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר יצא לביקור בוושינגטון, שם הוא ייפגש עם אנשי הצוותים של הנשיא הנוכחי ג'ו ביידן ושל הנשיא הנבחר דונלד טראמפ, כדי לדון בסיכויים או במאמץ להשיג עסקת חטופים. גורמים מדיניים בירושלים אומרים כי יש מאמץ ישראלי לנסות ולהגיע לעסקה לפני כניסתו של הנשיא הנבחר דונלד טראמפ לבית הלבן ב-20 בינואר בחודש הבא, וישראל מזרזים את המגעים מול מצרים, הכניסו גם לתוך המגעים גם את טורקיה, ראש השב"כ רונן בר ביקר שם, והכל בניסיון להביא לפריצת דרך שתאפשר את חידוש המסע ומתן על העסקה. זה המגמה, להתניע את העסקה. תפקידה של קטר כמתווכת מוקפא לפי שעה, על פי יוזמתה שלה, היא הודיעה בזמנו שהיא משעה את התפקיד שלה בתיווך, עד ששני הצדדים יגלו רצינות. גורמי הביטחון בישראל מזהים תזוזה אצל חמאס ורצון להגיע לעסקה בעקבות הסכם הפסקת האש בין ישראל לחיזבאללה בלבנון, וחשש מכך שצהל יעביר כוחות נוספים לרצועה ויגביר את הלחץ הצבאי על החמאס. לטענת אותם גורמי ביטחון, החמאס חש מבודד לאחר שאיראן וחיזבאללה נטשו אותו. הבעיה העיקרית היא ההתעקשות של החמאס על נסיגה מוחלטת של צהל מרצועת עזה בתמורה להחזרת החטופים. פירוש הדבר שחמאס נשאר בשלטון לאחר הטבח האכזרי שהוא עשה ביישובי עוטף עזה ב-7 באוקטובר, ושהוא יחדש את ההתעצמות הצבאית שלו באמצעות הברחות דרך מעבר רפיח וציר פילדלפי, וישראל כמובן מתנגדת לכך בתוקף. הנשיא דונלד טראמפ שיגר אמש איום חריף לעבר חמאס ואמר כי אם החטופים לא ישוחררו עד לכניסתו לבית הלבן, יהיו לכך השלכות מהגיהנום על המזרח התיכון, כך הוא אמר, השלכות מהגיהנום, והוא מנסה להגביר את הלחץ על חמאס ולזרז את המגעים לעסקה שמתנהלים בכמה ערוצים. טראמפ זוכר כי בין החטופים יש כמובן אזרחים אמריקנים, זאת נקודה חשובה מאוד מבחינתו. הנשיא טראמפ רוצה שולחן נקי ביום כניסתו לבית הלבן, בכל מה שקשור למלחמות במזרח התיכון, בעיקר כמובן המלחמה בלבנון וברצועת עזה. יש לו עוד בעיה בסוריה עכשיו עם המורדים הג'יהאדיסטים שנלחמים נגד בשאר אסד. באופן רשמי חמאס לא מראה שום סימני התגמשות, הוא דבק בתנאים שקבע יחיא סינואר לפני שהוא חוסל על ידי צהל. מי שמחזיק במרבית החטופים ברצועת עזה, אסור לשכוח, זה מוחמד סינואר, אחיו של יחיא סינואר, הוא שירש אותו בתפקידו, והוא לא מוכן לשנות שום תנאי מהתנאים שקבע אחיו. גורמים ברצועת עזה שמשוחחים עם פעילי חמאס אומרים כי כל ויתור על התנאים שקבע יחיא סינואר יחשב ככניעה של חמאס, אשר עדיין עומד על רגליו. הוא שולט עדיין באופן מלא במערכת האזרחית ברצועה, וגם נלחם נגד כוחות צהל, אמנם זו מלחמת גרילה, אבל הוא ממשיך להילחם. לדבריהם, חמאס לא יוותר על השליטה ברצועת עזה, והקלף היחידי שנותר לו להבטיח את זה שהוא יישאר בשלטון, זה החטופים הישראלים, זה קלף המיקוח העיקרי שלו. גורמים מדיניים בכירים בירושלים אומרים כי ישראל לא מסכימה לנסיגה מלאה של כוחות צהל מרצועת עזה ולהישארות של חמאס בשלטון. לדבריהם, ישראל מוכנה להתגמש ולסגת חלקית, אולי באופן זמני, מאזורים מסוימים ברצועת עזה במסגרת הפסקת האש שתושג ברצועה, אבל נסיגה מלאה של כוחות צהל מכל רצועת עזה, הדבר הזה לא עומד בכלל על הפרק. לא בשביל זה יצא ישראל למלחמה, כדי להשאיר את חמאס בשלטון, לא בשביל זה היא הקריבה כל כך הרבה קורבנות.
פרשנים ערבים ברצועת עזה מביעים ספק אם החמאס יגלה יותר גמישות בעקבות העזרה של הנשיא הנבחר טראמפ. לדבריהם, האיומים של טראמפ מתואמים עם ישראל כדי לנסות ולהלחיץ את החמאס, אבל החמאס לא מתרגש והוא רואה כבר כמה צעדים קדימה, הוא מקדים את ישראל ואת ארצות הברית ומתואם עם קטר, וגם הקדים את הנשיא טראמפ. ההנהגה הפוליטית שלו עזבה את קטר ועברה לטורקיה ולמדינות אחרות באזור כדי להפחית לחץ אמריקני אפשרי של הנשיא טראמפ על ההנהגה הקטרית ברגע שהוא ייכנס לבית הלבן. להערכתם, חמאס לא יעשה שום צעד שמתפרש בקרב הרחוב הפלסטיני כי הוא נכנע לאיומים ולעזרות של הנשיא טראמפ. לנשיא האמריקני החדש אין למעשה שום מנוף לחץ צבאי או כלכלי ישיר על החמאס ברצועת עזה, ולכן הם לא מתייחסים לזה ברצינות. חמאס כבר דוחה את ההצעה של ישראל להגליה עם מעבר בטוח לחול של המנהיגים שלו ברצועת עזה תמורת החזרת החטופים, והנהגת הזרוע הצבאית שנותרה ברצועה בראשותו של מוחמד סינואר דבקה במודל של הג'יהאד, כלומר לחימה עד הדקה האחרונה, כפי שעשה יחיא סינואר שבסופו של דבר חוסל על ידי ישראל באזור רפיח. זה מה שעומד מול עיניהם, ככה שהסיכויים כרגע לפריצת דרך בנושא עסקת החטופים אינם נראים כרגע באופק. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.